הכל הבא, שלב חצי הגמר. עודד, מה נשמע? ברוך השם, אדי, מה שלומך? איך היה באומן השנה? היה אומן הכי טוב שהיה אי פעם, ואם אני אומר את זה, אז זה אומר שזה נכון, כי אני... לפעמים קשה לי שם. אני הייתי שם גם כן הרבה זמן. תגיד לי, יש לך איזו תובנה שהבאת משם, משהו שאתה יכול לסכם לנו משפט אחד, שייתן קצת, אתה יודע, הפצה לעם המסכן הזה? האמת שכמו כל שנה, אני רואה איך העיקר זה רבנו, ו... השתבח שמולה. כדאי לדבק פה. הצדיק כן. הגדול. הרגשה נהדרת, ממש, אתה טובל בתוך ענן של אמונה, ושאתה יוצא משם זה קצת מסוכן, אבל אתה נזכר, אז... זה נהדר. כן. אוקיי, אתה שר לנו היום משהו ככה שלך, כרגיל? אני שר שלי כרגיל, למרות שהיה פה איזה סוויץ' בהפתעה. תכננתי לעשות משהו אחד, אמרו לי שאני אעשה משהו אחר, אז... מאת השם הייתה זאת. כנראה. אוקיי, שחק אותה, שיהיה בהצלוחה. אל אדון על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל הנשמה גודלו וטובו מלא עולם דעת ותבונה סובבים הודו המתגאה על חיות הקודש נדר בכבוד על המרכבה זכות ומישור לפני חיסו חסד ורחמים מלא כבודו טובי מאורות שברם אלוהינו יצרם בדעת בבינה ובהשכל כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל מלאים זיו ומפיקים נוקה נאה זיוון בכל בצטם ססים בבואם עושים בימה רצון קונם וכבוד נותנים לשמו צהולה ורינה לזכר מלכותו קרא לה שמש ויזרח אור ראה והתקין צורת הלבנה שבח נותנים לו כל צבא מרום תפארת וגדולה סרפים וחיות ואופני הקודש נה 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 אל אדון על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל הנשמה הגודלו וטובו מלא עולם דעת ותבונה סובבים הודו עודד מנשרי, המתמודד הראשון שלנו בפרק הראשון של שלב חצי הגמר, מה שלומך עודד? ברוך השם, טוב מאוד התגעגעתי לשמחה שלך, התגעגעתי לכיף שלך, לקדושה, למזוזה פה, על ה...
אך, איך אתה מרגיש? אני מרגיש טוב מאוד, טוב מאוד. שמח להיות פה ואפילו מתרגש. אתה יודע מה ההבדל לך לבין אדירן? יש הרבה הבדלים. ההבדל היחיד זה של הגיטרה שלך, אני לא רואה שכתוב נחמן. זאת גיטרה א', יש לי גיטרה ב' גם, שהיא יותר, אתה יודע, מקושטת, הצבתי אותה יפה עם מדבקות. אפשר לראות אותה בפייסבוק אם רוצים. הבנתי, ופה זיזלת, באת עם הבית. בדיוק. טוב, שופטים יקרים, בבקשה, עודד מנשארי שלכם. יש בו אמת. אני רק לאורך כל הדרך שואל את עצמי, וזאת לא ביקורת שלילית, מה הקשר בין הלחן לבין הטקסט? כלומר, באותה הזדמנות יכולה להיות גם טקסט אחר על המנגינה הזאת. לא מצאתי קשר ישיר, זה לא פוגם במה ששמעתי, כי מה ששמעתי היה יפה מאוד. אוהד מוסקוביץ, אני רוצה להזכיר לכם שרק השופטים יקבעו מיהו המתמודד שאוטומטית עולה לשלב הגמר. המאזינים יוכלו להצטרף עם הגל ההצלה למתמודד שיגיע למקום השני. אוהד? אתה יודע שאני אוהב אותך, וכל אורך התוכנית תמיד פרגנתי, אבל היום אתה חסרה לי משהו בשמחה שלך, וזה לא קשור ללחן, זה משהו שפחות קרן ממך. בגלל הגיטרה בטר, הרע? לא. זה משהו ש... שוב, זה יכול להיות שזה השיר שבחרת, אבל משהו היה קצת קבוי. זה מה שאמרתם, תכננתי לעשות שיר אחד, ופתאום בשנייה, בדקה ה-90, התקילו אותי, תחליף שיר, וזה מה שיצא. אנחנו רואים מה שאתה ביצעת. הביצוע זה מה שקובע. בדיוק. היה פחות טוב. אריה? האמת שלי, אם הייתי צריך לבחון אותך רק בתור זמר, זה לא היה משהו, אבל הקונספט במלואו, שזה גם ההלחנה, גם הנגינה, והשירה וכל ה... והלוק. והלוק, ואיך שאתה מגיש את זה, בסך הכל גרם לי הנאה רבה. טוב, ובכוונה השארתי את עדי רן, שאני מניח שחובב ואוהב מאוד אותך ואת הז'אנר, לסיום, עדי? אני חושב שהשיר, יש לי קצת בעיה, בגלל שזה באמת, אין פה פזמון בשיר הזה. בגלל שלא, אתה יודע, זה מהסידור, ו... למרות שאני בדרך כלל שעושה שיר כזה, אני תמיד לוקח איזה משפט וחוזר עליו. אבל חבר'ה, זה הקול שלו, תיכול לכל. עזבו אותו עם השיר בביצוע. זה משפיע על השיפוט שלך, אתה מבין? עם ההזדהות שלך עם ההופעה. אז הוא היה לוקח שיר של פריד, ואז היית אומר בביצוע. כל הדברים שהוא עושה עד עכשיו, באותה רמה פחות או יותר, דבר שאנחנו אוהבים מאוד כאן, ומאוד פרגנים לו. השיר הזה לא הרים אותנו לגמרי, בגלל העניין הזה. זאת אומרת, יכול להיות שופטים שזה בגלל שהוא בחר שיר שלו? שאתה לא רגיל ללחן הזה. אז הוא בחר לחן שלו? לא, יש לו הרבה שירים. או, אם זה היה הלחן של יוסי גרין, זה היה אחר? לא, הוא כבר שר לחנים שלו, שהם מצוינים. יש לו הרבה שירים שהפזמון חוזר, אתה תכף נדלק עליהם. אבל פה זה לחן שאתה עד שאתה מעכל אותו, נגמר השיר, אתה מבין? ואין פזמון חוזר. זה בעיה מסוימת שגורם לנו, בוא נגיד, לא להתלהב כמו שהתלהבנו עד היום. אבל בסך הכל יפה מאוד. או, ברור, הוא כאן בשלב חצי הגמר, לא בשום חסד, אלא בזכות. אם הוא ישיר לנו את זה עוד פעמיים שלוש... אז נקלוט, נוכל לשיר את זה באומן שנה הבאה. נוכל בתפילה גם בשבס קודש. בוא נזכיר למאזינים ולצופים שוב, שלשופטים מותר ואפילו חשוב בשלב הזה לדבר ולתת את כל הביקורות שהם רוצים, כי הם לא משפיעים. כי אתם המאזינים והצופים עכשיו מתענגים, נהנים, נותנים למקצוענים כאן השופטים להחליט. הם יחליטו בכל שבוע, בשלב חצי הגמר, מי מבין המתמודדים עולה אוטומטית האחד, רק אחד, אל שלב הגמר. לאחר מכן, אנחנו נהיה יחד עם המאזינים הסגנים, אלה שהגיעו למקומות השניים, ואז המאזינים והצופים יוכלו לבחור מהמועמדים שהגיעו למקום השני, מי הוא האחרון שתופס את הגלגל הצלב. אבל כאמור, השיפוט כרגע רק של השופטים, ואנחנו ניתן גם כמובן את הציון בסוף התוכנית. עד אז, תתפלל, תנגן, תשיר, ותודה רבה. תנו כפיים לעודד מנשארי.